כשאני רואה את השמש זורחת, אני יכול להרגיש ויברציות טובות. אני יכול להרגיש את הדרך שלך מגיע קרוב יותר, אני מקבל ויברציות טובות. אני רק רוצה לחבק אותה חזק, לרקוד תחת אור השמש. כשאני רואה את השמש זורחת, אני יכול להרגיש ויברציות טובות. אז בזמן האחרון חושב על העיניים הכחולות שלך. היי, האם אתה עדיין זוכר שהיו לנו זמנים טובים? עדיין מחכה לסוף השבוע, אני מאחל לך יהיה שלי, כי אנחנו הולכים להרביץ לחוף. אני יכול להרגיש את ברק השמש, אני יכול לעשות זאת שוב ושוב, שוב ושוב, שוב ושוב ושוב. כשאני רואה את השמש זורחת, אני יכול להרגיש ויברציות טובות. אני יכול להרגיש את הדרך שלך מגיע קרוב יותר, אני מקבל ויברציות טובות. אני רק רוצה להחזיק אותה חזק, לרקוד תחת אור השמש. כשאני רואה את השמש זורחת, אני יכול להרגיש ויברציות טובות. ויברציות טובות היום.